שלום, שמי הוא טל זיו, ואני הוא מפתחה של שיטת פאשיקום. אני רוצה בסרטון זה להסביר לכם אודות השיטה, ומדוע אני יודע שכדאי לכם ללמוד את השיטה הזו, כדי להשביח את יכולותיכם בעבודה היומיומית שלכם. השיטה היא שיטה אינטגרטיבית. זו שיטה שאני עשיתי בחיבור בין רפואה אורתופדית לבין רפואה הוליסטית, המדברת על גוף נפש. אבל מה זה אומר גוף נפש? זה לא ברמה האנרגטית שלה במהות, אלא בחיבור התפקודי האנושי שיש לנו בין הגוף לנפש, למרכיבים הרגשיים, פסיכולוגיים, התנהגותיים. אנחנו יודעים שהחלקים העליונים שלנו מנהלים את הפיזי שלנו. אנחנו יודעים שכשהגוף נפגע, אנחנו מתרגמים כאב באיזשהו מנעד רגשי. וכשאנחנו מבינים את המקום הזה, וזה מושתת בתוך השיטה אצלי, ניתן לעשות שינויים. ניתן להוריד כאב דרך שחרור פיזי. ניתן לשנות תבניות התנהגות כרוניות כבדות של שנים דרך שינוי פיזי, שמיד משפיע על הרגשי, שמיד משנה את התודעה, מיד משנה את תפיסת המציאות, מיד נותן ביטחון עצמי בגוף שאנחנו לא סומכים עליו כשאנחנו סובלים. ועוד כהנה וכהנה הבנות. אז השיטה עצמה מושתתת על עיקרון שנקרא מנגנון ריפוי התנועה, שמושתת עליו, או בתוכו מובנה, כמה עקרונות שאני רוצה שתשמעו אותם, או אודותיהם. אז ראשית, הגוף שלנו זז כיחידה אחת במרחב. וזה שהוא זז כיחידה אחת במרחב זה ברור. מה זה אומר יחידה אחת במרחב? זה אומר שכל חלק וחלק בגוף שלנו, במערך התנועתי, עובד עם השני ועם השלישי ועם הרביעי ועם החמישי, וביחד מחזיק אותנו בשיווי משקל, כנגד כוחות הכבידה. אבל למה אנחנו זזים בצורה הזו? אנו זזים בצורה הזו כדי להזרים את הדם בגוף שלנו. אנחנו צריכים שהדם יגיע לכל תא ותא בגוף לטובת חילוף חומרים. אז תנועה כללית לא תספיק. מה יש לנו בתוך הגוף? יש לנו סיבי שריר. סיבי השריר הם אלה שמפמפמים ודוחפים את הדם חזרה אל הלב, ועובדים בסייקל עם הלב, שגם הוא שריר. אז ההבנה הזו של תנועה אחת שמזרימה את הדם היא הבייסיקס של בריאות. כל הבריאות שלנו מתחילה במערכת התנועה שלנו. אחרי ששחררנו את זרימת הדם, המוח יכול להירגע, מערכות יכולות לעבוד בסנכרון הרבה יותר טוב. עכשיו אפשר להכניס רפואה וכל מיני תהליכים כאלה ואחרים שאנחנו מכירים, בין אם זה כימיה, בין אם זה עצבוב, בין אם זה פסיכות וכו' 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 וכו'. קודם כל תנועה וזרימה של דם. כשאני מלמד את השיטה, אני מלמד בדיוק את הדברים האלה על מנת שמי שלומד אצלי יוכל לצאת ולעסוק בזה. אז אני מלמד אנטומיה של מערכת התנועה ברמה מאוד מאוד מעמיקה, מראה את החיבורים בין שריר לשריר, מלמד איך לראות תנועות שהשרירים האלה מבצעים, ואני מבטיח לכם שבטקסטבוקס שאתם מכירים, יש המון תנועות שהשרירים מבצעים שאתם בכלל לא יודעים עליהם. אני מלמד קיניסיולוגיה של הפאשיה, ככה אני קורא לזה. זאת אומרת קיניסיולוגיה של one unit. אני מראה את החיבור התנועתי בין עקב לקרסול, לברך, לאגן, לצוואר, לגב, לידיים וכו' וכו'. איך כל חלק פועל עם חלק אחר, וכל הכוחות המכניים שפועלים בגוף, חלק מעל חלק, וחצאי גוף, ואלכסונים, ו-APT, ו-PPT, ו-LPT, ועוד מלא עקרונות כאלה ואחרים. כך שהתמונה שאנחנו מתחילים לקבל לאט לאט לאורך הלימודים, היא של גוף שזז כיחידה אחת, וכל המרכיבים בנפרד איך הם זזים בתוך היחידה האחת הזו. כך שאנחנו מטפלים ברמה של מיקרו כאב, לתוך העניין כתף, אבל גם מוצאים את ההשתקפות של כל פיצויי התנועה, שאנחנו מגדירים אותם בתוך הכרוניות, שקשורים לכתף. אז המענה הוא הרבה יותר מעמיק ברמה של השיפור התנועתי, והפתיחה של תבניות התנועה, שמייצרות לנו גם תחושות הכאב בראש. דבר נוסף שאנחנו לומדים, זה כמובן נושא של המגע עצמו. אנחנו לומדים ללחוץ על טריגר פוינטס. טריגר פוינטס אלה צמתים שלמעשה מנהלים את הקיום, ואני אסביר לעומק כשתבואו לראות שיעור אצלי. שיטה נוספת שאני עוסק בה בתוך הטיפול היא קיניזיוטייפינג תרפי, אותם סרטים לבנים צבעונים שמדביקים אותם על פתולוגיות שונות, שגם על זה אני אדבר כשתגיעו לשיעור. וכמובן הנושא של מה יפה של ריליס, מגע עמוק, גם שם אנחנו נוגעים בתוך הקורס. מעבר לזה אנחנו לומדים התניות מחשבתיות, איך לעשות שינויים סוגסטיביים למטופל על מנת לשנות את תפיסת המציאות שלו, את הכאב של עצמו. זה המרכיב המהותי ביותר בריפוי, אבל הוא לא יכול להתקיים אם אין תמיכה דרך שחרור פיזי. לא מספיק לדבר. צריך גם שהפיזי יעשה את העבודה,
כי המוח לא מצליח לפתוח את התנועות, את ההידבקויות שיש לנו ברמה של מערכת התנועה, של רקמת החיבור, של הפאשיה. הדבר האחרון שאנחנו עושים, אנחנו לומדים הנחיות, איך להנחות בין טיפול לטיפול. מה לעשות? איך לתעד? איך למדוד את התוצאתיות? טיפול מהיר מאוד. נגעתם בטריגר, זה אומר נגעתם, נסעתם. למה זה יעבוד כל כך מהר? כי הפילוסופיה שבניתי, שעומדת מאחוריה, יוצרת את התהליך אל מול המטופל, שכשהוא מקבל את זה, הוא יוצר את השינויים הנכונים, שמאפשרים לטריגר פוינטס לעבוד ביעילות. מעבר לזה שהגוף שלנו פועל רק עכשיו. אין לו עבר, אין לו הווה, אין לו עתיד. ואני מראה את זה במהלך העבודה. כמובן שמתייחסים גם אליהם. כשאתם תבואו לשיעור, ואני מציע לכם לבוא לשיעור כדי לראות, ללמוד, לשמוע על השיטה, אתם תשמעו אותי מלמד, אתם תשמעו את התכנים, אתם תשמעו את השפה, אתם תשמעו את העומק של החומר, אתם תשמעו את התלמידים ואת הדיונים שמתקיימים פה. אני נותן תרגיל לכיתה שתיתנו לי את כל השרירים שמבצעים כרגע internal rotation של הרגל. והם יושבים וחופרים וחופרים עד שהם מגבשים את כל השרירים בכל מפרקי הרגל שיוצרים את התנועה של internal rotation. למה? כי זה חלק מתנועה כללית במקרו. כי internal rotation יגרום ל-internal rotation של היד הנגדית. ואם יש בעיה ביד הנגדית, אני צריך לדעת מה לשחרר ברגל הימנית. מין משחק כזה של הבנה של מקרו. ואת זה אפשר לחוות כשבאים לשיעור. לדבר עם תלמידים, לא פחות חשוב, אני חושב הכי חשוב, לשמוע מהם מה זה נותן להם. וכמובן, מה הם עושים עם זה מיד, מהשיעור השלישי והחמישי והשישי. אם יש להם כבר תוצאות, אם זה שינה להם משהו בהבנה של הדברים, אם זה פתח אותם לדברים חדשים, אם זה פתאום חיבר אותם למשהו שתמיד הרגישו, ופתאום יש להם את המילים ויש להם את השפה לעשות, וזה מסתדר להם. אז אני ממליץ לכם לבוא לשיעור, צרו איתי קשר, תקבעו איתי מועד, בואו למפגש ללא התחייבות, ללא שום עלות, פשוט לשבת פה, לצפות, לחוות, ואז לקבל החלטה. אז תודה על הזמן שלכם שצפיתם בי כרגע, ואני מצפה לראות אתכם אצלי בשיעור. בינתיים שיהיה לנו שבוע מצוין ולהשתמע. תודה.